פעם אחת. לנסות פעם אחת. מצוין. שימו לב. בואו תתקרבו, נתקרב. עכשיו אני מסביר. שימו לב. מה שאני עושה עכשיו, אני מנסה לקפוץ עם הרגליים ליד היד, אבל הפעם מנסה לקפוץ טיפה יותר גבוה. בשביל לקפוץ טיפה יותר גבוה, אתם יודעים מה צריך לעשות? צריך להוציא את האגן בחוצה. מי שלא יוציא את האגן החוצה, מי שקשה לו להוציא את האגן החוצה, גם יהיה לו קשה לעשות את הקפיצה פה ולהתהפך אחורה. אז כל אחד שיעשה קפיצה אחת במקום ויוציא את האגן החוצה. בואו נראה, קפיצה במקום, בלי ליפול. כל אחד קפיצה במקום, קפיצה במקום, קפיצה במקום. מעולה. שימו לב, עכשיו אנחנו עושים הכל ביחד. אנחנו גם מוצאים את האגן וגם מנסים להביא את הרגל, את שתי הרגליים לכיוון היד. אז כל אחד שיתפוס לו מקום בחדר ויעשה פעמיים בכל יד. אילי, תעשה בכל יד. נו, כמו יונתן. בוא נראה. עובדים עם שתי רגליים, נזהר אחד על השני. בוא נראה. נראה פה את שתיכם. נראה, זה היה לנו אחד השני. מעולה, נראה אותך. קצת כוח. כמו שלמדנו, יאללה, אחורה. נו, תעשה. לא לקפוץ עליו. בוא נראה. שם יד אחת אחורה. שתי רגליים על הרצפה. תוסיף לו נוגע על הרצפה. יד אחת. מי סובב? אחורה. יופי, כל הכבוד. יפה מאוד. יפה אילי. כולם 5 דקות לשתות ולעשות פיפי ולחזור לפה.